was pumping in the early hours. And everybody having a ball. שלום, אני רוצה להסתבר קולצים. בסדר. לא, התחרטתי, אני רוצה להסתבר קרה קרה. בסדר. הלו, לא, לא נמצא, יכול שיבוא מחר. הלו, הלו! תגיד לי, מה עובר על אמא שלך? מה, אתה לא רואה שאתה מושך לי בשיער? תיקח את הדבר המקולקל הזה ותזרוק אותו. בסדר. אתה רוצה שאני אסדר לך פאות? אני לא שאלו על זה, אבל אם כבר עם המוכון... בסדר. לא בשערות של הגב. וואי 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 וואי, תגיד לי, מה עובר על אמא שלך? מה, אתה לא רואה שאתה מושך לי בשיער? לא ככה, זה יעלו לך בשיקה. אם אתה חושב שאתה תבוא לפה לתיאטרון היום ואתה תעשה עלי פה זאת, כפרה זה יעלו לך בשיקה, לא ממש יפחת אותי, בסדר. כפרה עליך מותיק, ממש. מותיק, אני אישה משכילה, מושכלת, השכלתית, סקולה ששוכלים אותה, אחורך על עצמה. אני בחורה עשר, אני לא בחורה סתם, אני בחורה עם דרגה. בבקשה, בבקשה, אליי ככה, אליכם בביר, בבקשה. למה מותק? יש מסר לכל הבנות, לא לפחד, יש מסר. מה המסר? להיות עשר, זה המסר. תקשיב טוב עכשיו מותק, אם אני מתעצבן אני עלול להביא לך נוד לפנים, אתה לא מכיר אותי. קח בבקשה את הדבר המקולקל הזה ותזרוק אותו. תם יום הזיכרון. אלא אלא סתם, בואו, זרוק את זה כפרה, בואו. נו אלא מחכים לך אלא. נו, יש עוד מלא קטעים. יואו, איזה מונגול, תזרוק כבר! בסדר. אני רציתי להיות הילד, בואו עשה לי, מה אני עשיתי? אני עשיתי, תגיד לי, בואו...